גדול מאוד בקרב בעיקר עצמאים ובעלי עסקים קטנים שלא מבינים מי אמור לדאוג להם בשלב הזה. תודה עמליה בשלב הזה, ואנחנו רוצים לעבור עכשיו לבנק ישראל ולהגיד לך שלום פרופסור אמיר ירון, נגיד בנק ישראל. שלום קרן. רעיון טלוויזיוני ראשון שלך, אנחנו מודים לך שאתה עושה אותו כאן, והשאלה הראשונה שאני רוצה לשאול אותך, עד כמה אנחנו קרובים למיתון או למשבר כלכלי חמור? אנחנו בתוך משבר, כמו שאת יודעת, יש כבר אנשים שבבית, יש רכבות ריקות, חלק מהמנועים הכלכליים כבר הועטו, אבל אני כנגיד בנק ישראל בימים סוערים אלה נחוש לעשות עם כל הכלים שבידי על מנת להגן על הכלכלה ככל האפשר כדי שנצא מהמצב הזה בצורה הטובה ביותר. אבל מאוד קשה לדעת איך יוצאים מהמצב הזה, נכון? זה מסוגי המשברים התקדימיים שאנחנו לא ממש מכירים, אין איזה מתכון או מרשם מהספר איך להתמודד איתו. אין מרשם, אבל אין ספק שהכלי המרכזי זה כלי תקציבי. יש פה משבר שהתחיל כמשבר בריאותי שעובר למשבר כלכלי. ולכן הכלי העיקרי כרגע הוא כלי תקציבי. אנחנו צריכים לסייע לאזרחים, לעובדים, למעסיקים, על מנת להוריד את אי-הוודאות, ולו לתקופה מסוימת. ולכן מה שחשוב ומה שנעשה זה קודם כל במסגרת התקציבית, מה שדווח אצלכם, לסייע להגיע למצב שאנשים יודעים מה קורה איתם מבחינת מסגרת העבודה שלהם לתקופה. אני הייתי רוצה לראות, את יודעת שלאורך זמן אני דיברתי רבות על ייצוב הגרעון שהיה, אבל אנחנו כרגע בתקופה אחרת, צריך לשנות סוויץ', צריך לעשות את זה באחריות, ולכן אני הייתי קורא לכך שנעשה אפילו מעבר, כל מה שאפשר לעשות במסגרת התקציב זה טוב, אבל הייתי קורא להגדיל אפילו את התקציב מעבר למסגרת של 1/12. שזה מאוד מעניין מה שאתה אומר, פרופסור ירון, כי אנחנו רגילים בדרך כלל שנגידים אומרים, בטח בתקופת גירעון, תהדקו את החגורה. עכשיו אתה אומר, למרות הגירעון, לא רק שלא תהדקו, אני גם קורא לממשלה להוציא כספים, אבל אתה יודע שאנחנו נמצאים בנקודת זמן בעייתית מבחינת התקציב. העובדה שאין כאן כנסת מתפקדת ותקציב מאושר מפריעה לדברים האלה שאתה אומר? אז שוב פעם, אנחנו בתקופה שהיא תקופה שונה, ולכן פה אנחנו צריכים לסייע בצורה תקציבית. צריך לעשות את זה בצורה אחראית, לכן לאורך כל תקופה צריך לתת איזשהו סל, ולכן זה לא משהו שיתבדר, אבל יחד עם זה צריך וחייבים לסייע למשק. ולכך צריכים לבוא כל הגורמים ולהיכנס תחת האלונקה, זה המעסיקים, זה הסקטור הציבורי, זה הממשלה והכנסת, על מנת שנוכל לדלג על הפלונטר הזה, כדי שיהיה עוד מרווח תפעולי לממשלה מבחינת התקציב. היום התערבת בשוק, לא עשו את זה בשנת 2009, הזרמת בעצם כסף לשוק, אתה גם חושב על הורדת ריבית? אז אנחנו פועלים בהתאם לתנאים. אנחנו כמובן, העבודה שלנו כרגע מתמקדת בקודם כל לנהל את זה שהשווקים מתנהלים כיאות והם נזילים. ובעיקר בנושא הזה אנחנו היום התערבנו בשוק האג"ח. כמובן שכל האפשרויות קיימות בהמשך. מעבר לזה את יודעת שגם עשינו הקלות בתחום הבנקאות וזה מוסיף ומסייע לאשראי במשק. נוצרו פה מספר הקלות, רתמנו את המערכת הבנקאית, הם באו ונענו לזה בצורה ראויה לציון. יש פה דחייה של תשלומי משכנתאות. ללחוץ עליהם עוד קצת, אדוני הנגיד, כי בכל זאת אנחנו רואים כאן הרבה מאוד עצמאים במצב קשה. מה יש לך להגיד היום לעצמאי, למשל, לבעל בית קפה, שהמדינה עכשיו סוגרת לו את העסק? איך הוא יכול ולהמשיך להתמודד מבחינה כלכלית עד שתתבהר התמונה בענייני הקורונה? קרן, אז אני אמרתי, קודם כל הקמנו את הקרן היהודית הזאת בריבית מופחתת. מעבר לזה, אמרתי וציינתי קודם שאנחנו צריכים לסייע ברמה תקציבית מהכיוון הממשלתי מעבר לזה. בנוסף לכל ההגבלות שהורדנו היום, אחת מהן היא הגדלת האוברדרפט. ככה שלאנשים יש ומסגרות אשראי.
ככה שבסופו של דבר זה ניהול סיכונים של הבנקים, הם עושים את זה בצורה אחראית, אבל בפירוש יש פה גישה שתאפשר למשק להמשיך לפעול בצורה יותר רצויה מבחינת הפעילות ומבחינת האשראי. והבנקים בינתיים נענו לקריאה הזאת. פרופסור אביר ירון, נגיד בנק ישראל, תודה רבה לך. תודה לך. ערד ניר, אז אנחנו רואים שאירופה ממשיכה לדמם וספרד עדיין במרכז.